אני צריך להראות לילדה שלי שאני אוהב אותה גם אם העיף אותה מבית הספר, כן. אל תאהב אותי בכן, תאהב אותי בלא. אם אני ואתה נהיה חברים, אחי, תזכור, אני אוהב אותך גם שתגיד לי לא. אני מחתן ילדה ולא באת לחתונה שלי, אני אוהב אותך כאילו באת לחתונה ורקדת איתי בחתונה. יש אנשים שאוהבים אותי כשאני אומר להם כן, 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 כן. שפעם אחת אמרתי לו לא, הוא מתהפך עליי. זאת לא אהבה, לא רוצה אותו בתור חבר. לא רוצה להיות נשוי לאישה שאני כל הזמן אומר לה כן, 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 והיא אומרת לי תודה בעלי, תודה בעלי, תודה בעלי, אתה מתוק בעלי, אבל ביום שאני אגיד לה לא, היא תתהפך עליי. זאת לא אישה שאני רוצה לחיות לידה, זה לא גבר שאת רוצה לחיות לידו. זו אהבה שתלויה בדבר, אחי. אני אוהב אותך, אחי, אתה יודע מה זה אוהב אותך? אני יוצא מהאזור נוחות שלי, ממה שטוב לי, ממה שכיף לי, ממה שבא לי לעשות, ואני בא לעשות את מה שנוח לך, אחי. בזה אני מראה לי את אהבתי אליך. את מה שיש לי בלב, אני מפרש אותו במעשים.